בוקר טוב! מה שלומך נסיך? עבדת לילה? יפה, אני מחזיק ממך, כל הכבוד, תעלה ותצליח. יש לי חובות בסך 70,000 שקל, מה עושים? מה עושים אחרי? הולכים לעבוד. אין משנה. ההורים גם לא פרופסורים או דוקטורים שיוכלו לעזור לך. זה בעיה. ביטחון כלכלי זה אחד הבעיות המפחידות ביותר. אז אמרת שאתה רוצה להראות את זה לבת שלך? הלוואי, רק תן לי לראות אותה, עזוב. בלי נושא, רק לראות אותה, אני לא... מה היית אומר לה, כאילו, מה... קודם כל מבקש סליחה. כל השאר במבט, סליחה אמיתית. על מה, כאילו? על כל התהליך הזה שאין לה אבא, ואני לא שמה לצידה. סתם, כואב הלב. לא ראיתי אתה אותו. מכיר אותו? כמה זמן לא ראית אותו? אבל אני מכיר אותו, אבל לא ראיתי אותו הרבה זמן. הייתה לו תקופה כאילו שהיא הייתה ממש רעה מבחינתו, אבל הוא אחרי זה חזר אלינו במצב ממש רע. ומיד הוא נעלם. הוא מתעסק בהלוואות? כן, יש לו בעיה עם הלוואות. יכול להיות שהוא יצר... פתח משהו? פתח עוד הלוואה בשוק אפור? כן, הוא לא שילם אותה, אבל נוצרה בעיה. אם אני אבוא איתכם עכשיו ויבזבז את הזמן שלי ויסתובב בתחנה מרכזית ויגרף שמה, איזה קומונה, איזה חמולות. הנה עוד נוכל, הנה. איזה כיף זה לראות 3 נוכלים מכר. אתה כמו שלושתנו אתה. וואלק, אתה צודק. בואי, דפקו לי פה מקור. מה לא עברתי? למטה זה סיפור אחר, למטה זה כאילו... זה אפילו לא בציביליזציה. זה כזה בראשים מתים, וקקי של אנשים מזריקים על כל מקום, הכל חלונות שבורים. כזה. אנשים ישנים שם. פעם אחת נעלו אותי שם. בקומה 2, לא בקומה 1. ולא הצלחתי לצאת, ואז קפצתי כזה כמו שקפצים מפה. כאילו קפצתי כזה מכזה, ממדרגות כאלה, כאילו הצלחתי לטפס מעל המחסום הזה של המדרגות, לרדת אותם, ואז קפצתי ללמטה. יציאה בתחנה מרכזית, מה יש לה? עוד לא עומדת לי, עוד עושה כבר, לא נכנס לבסיס. היי, אני לא מאמין, גם היא פה, מה שלומך? לא, אל תצלמי אותי ככה. לא אכפת לי שאני מלוכלך מבחוץ, אני נקי מבפנים. חיים שלי. יש לך חלומות, בוא נגיד ככה? כן, בטח. למי אין חלומות? היום אנחנו בתל אביב, שתינו. כן. גם אם אני בספסל או במזרון או בפנים או בחוץ. שנינו בתל אביב.